איך הוא? מתרגש, עושה חזרות. אבל אני נרגש ביותר. מה לגבי סוגיית המזרחים? הוא רוצה שנעלה אותם ארצה. אני מסרב להאמין. הוא אומר, ואני מצטטת, דרושים לנו בני אדם שנולדו להיות פועלים. התימנים והספרדים, אשר רמת חייהם ודרישותיהם נמוכות משל פועל אירופי, יוכלו בהצלחה להתחרות בערבים. הם הרי אוהבים שמעבידים אותם בפרך. יש בזה משהו. אני מסכימה עם זה מאוד. בעיקר לאחר מה שאמר על ניצולי השואה שהתגייסו לשורותינו. בחייך רחל, הניצולים הללו לא היו חיילים, אלא כפי שהוא כינה אותם, אבק אדם. אבק אדם שעוד מעז לדבר יידיש. פו! ובכל זאת, תומכו בעלייה בכל מאודו. בוודאי, העלייה היא עתיד ארצנו. איך אמר? עלינו להפוך את העולה מאיבר מוזנח מדולדל, מתנכר מנוכר, אלה משהו כיפי ותרבותי. גם בזה יש משהו. ברחנו בראש ממשלה גזעי. אבל פמיניסט הוא דווקא היה.